פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת תרומה שנת תשע"ו עוסקת הפרשה בבניית המשכן פותחת הפרשה דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב הכסף ונחושת השאלה הראשונה שמאירים רבותינו ובראשם רש"י מקור הדברים בחז"ל במסכת שקלים למה התורה חוזרת שלוש פעמים על המילה תרומה ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי וזאת התרומה היה אפשר לקצר את זה למקסימום פעמיים דבר עם בני ישראל ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו מה זה תיקחו את תרומתי? ודאי שיקחו את תרומתי הערה נוספת שמאירים כאן רבותינו היה צריך לומר ויקחו אליי לא ויקחו לי לא ויקחו אלא אולי ויתנו הערה נוספת שמאיר הכלי יקר פעמיים מופיע כיחה לפני התרומה ופעם אחת מופיע כיחה לאחר התרומה ויקחו לי תרומה קודם ויקחו ואחרי זה תרומה תיקחו את תרומתי קודם כל תיקחו ואחרי זה התרומה ובתרומה השלישית כתוב קודם כל תרומה ואחר כך כיחה וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם קודם כל מופיע התרומה ולאחר מכן מופיע הכיחה הערה נוספת שמביאים רבותינו סביב העניין הזה בתרומות הראשונות הוא מייחס את התרומות אל הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ליבנו ליבו תיקחו את תרומתי זה לי וזה תרומתי בפעם השלישית זה תרומה כללית וזאת התרומה לא וזאת תרומתי פעמיים הכוונה לי, תיקחו את תרומתי, הפעם הראשונה ויקחו לי תרומה, והפעם השלישית מופיע בכללות. והשאלה היא למה? מה הסדר הזה של הפסוקים? החידה בספרו מביא בשם המהרי זאבי, שהתורה מגלה לנו כאן בשני התרומות הראשונות, שתרומות אלה ניתנו על ידי הקדוש ברוך הוא. מתוך מכלול התרומות שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא זהב, הכסף, נחושת, תכלת, ארגמן, תולעת שני ישנם שני פריטים שזה תרומה של הקדוש ברוך הוא מה הם התרומות של הקדוש ברוך הוא? אבני שוהם ואבני מילואים זה עם ישראל לא יכל להשיג במדבר והקדוש ברוך הוא הביא אותם והדבר הנוסף הוא אומר הבושם והשמן למאור ולשמן המשחה ולקטור את הסמים אלה שני התרומות שהקדוש ברוך הוא הביא אותם מקור הדברים מופיע בתרגום יונתן בן עוזיאל בפרשת ויקל אומר שמרת התורה והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן ואת הבושם ואת השמן למאור ולשמן המשחה ולקטור את הסמים אומר התרגום יונתן בן עוזיאל ענני השמיים הביאו את אבני השוהם ואבני המילואים מנהר פישון ואת הבושם ואת השמן מגן עדן אז כביכול שני התרומות האלה זה תרומות של הקדוש ברוך הוא לכן אומר הפי זה אומר החידה שני הפעמים הראשונות מופיעים תרומות שלי ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי יש לי שתי תרומות שאני מביא מה הם שני התרומות שאני מביא? אני מביא את האבנים ואני מביא את השמן מגן עדן על פי זה אומר החידה מדויק טוב מאוד בפרשה שלנו בסדר התרומות כל דבר כתוב בוו זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני הכל בוווים שני האחרונים אין שם הוווים אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן ושם בפסוק מופיע גם שמן למאור לא הוא שמן למאור בשני התרומות של הקדוש ברוך הוא זה לא דברים שבאים מהציבור אלא אין שם וו החיבור כי הכל בא מהקדוש ברוך הוא אלה הדברים שאומר
חידה בשם המהרי זאבי. רשי הקדוש מביא את דברי חזל בירושלמי. חזל בירושלמי אומרים, שלוש תרומות יש כאן בתרומות המשכן. שתי תרומות זה סכום קבוע, מחצית השקל. מחצית השקל אחת ניתנה לאדנים. את האדנים של המשכן עשו מתרומות בני ישראל, כל יהודי נתן מחצית השקל. תרומה נוספת של מחצית הייתה לקורבנות. כל אחד נתן מחצית השקל לקורבנות, באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכליים, כל אחד ואחד נתן מחצית השקל לקניית הקורבנות. אז התרומה הזאת ומחצית השקל עבור הקורבנות. אבל הייתה תרומה שלישית, והתרומה השלישית כל אחד נתן מה שהוא רצה. כאן לא אמרו לך כמה להביא, מת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. רצה נתן שקל, רצה נתן 5 שקל, 10 שקל, 100 דולר, 200 דולר, קילו זהב, חצי קילו זהב, 10 טון, מה שרצית. אף אחד לא קצב אותך כמה לתת. אומרה שהיו כאן שני תרומות, שכל אחד מהם היה מבקע לגולגולת, והייתה תרומה אחת, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. מקורו של רשי, ירושלמי בשקלים. אלה הדברים, אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק הדברים בשאלה מאוד פשוטה. שואל הסבא מקלם בספרו אור רשז, למה התרומה שניתנה לבניית המשכן ניתנה לכל אחד ואחד האופציה לתרום כמה שהוא רוצה? למה הקדוש ברוך הוא לא קבע סכום גם לגבי המשכן, שכל יהודי ייתן 0.5 קילו זהב, שכל יהודי ייתן ונקיית זהב, שהסכום יהיה קצוב? כמו שהוא קצב לגבי האדנים, יקצוב גם כן לגבי תרומות המשכן. לא, שם הקדוש ברוך הוא לא קצב, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. כל אחד ואחד נותן מה שהוא רוצה, ידבנו ליבו. והתורה חוזרת על נדיבות הלב פעם אחר פעם בחמשת הפרשיות שאנחנו בעזרת השם נקרא אותם בשבתות הקרובות. השנה שנה מעוברת, זה לא פרשיות מחוברות, כל אחת מהן בנפרד. חוזרת התורה, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדבה רוחו הביאו את תרומת השם, ויבואו האנשים על אנשים כל נדיב לב, כל איש ואישה אשר נדבר ליבם אותם להביא לכל המלאכה. הכל מדובר בנדיבות לב, אין כפייה, כל אחד נותן כמה שהוא רוצה, יש שק גדול, כל אחד שם שם בתוך השק מה שהוא רוצה, אין לאף אחד, אף אחד לא מסתכל מה נתת, איך נתת, יכלת לבוא לשים שם שקל בודד אחד או 10 אגורות, אף אחד לא פיקח מה אתה שם, מה אתה נותן, יכלת אם אתה רוצה תשים פופקורן בתוכו, אף אחד לא ראה מה אתה שם. נו, ברוך השם. שואל הספר אור רשז, למה את זה הקדוש ברוך הוא לא נתן בפיקוח, כל אחד ייתן ונקיית זהב, כל אחד ייתן 0.5 קילו זהב, מה שישאר רזרבה, יבנו ממזה דברים נוספים, או ישאירו את זה עבור קניית הקורבנות. למה צריך, התרומה הזאת של בניית המשכן, צריכה לבוא דווקא בנדיבות הלב? שאלתו של הספר אור רשז. שאלה נוספת שלו, היא על בעל התורים כאן בפרשה. כולנו יודעים שבדרך כלל כשכתוב בתורה דבר אל בני ישראל, הכוונה דיבור קשה. איפה שכתוב וידבר השם אל משה, זה דיבור קשה. כאן כתוב דבר אל בני ישראל, משמע שזה דיבור קשה. אם אתה רוצה לדבר לשון רכה, אתה אומר ויומר, אתה לא אומר דיבור. כותב בעל הטורים, זה דיבור חריג. דבר אל בני ישראל, אומר בעל הטורים, זה לא דבר הכוונה בלשון קשה, אלא בלשון פיוס. כמו שנאמר, דברו על לב ירושלים וקירו אליה, אומר הנביא בספר ישעיהו, גם אתה תפייס את בני ישראל בשעה שמביאים תרומות. תגיד להם כל הכבוד להם, תרמתם, דבר איתם דברי פיוסים, תשבח אותם על התרומות, חס וחלילה שלא יהיה בכפייה התרומות למשכן. עד כדי כך שמביא בעל הטור עם דברי מדרש בילקוט שמעוני, אומר המדרש, אמר רבי אבהו, ומה לעשות משכן כבוד וכפרה לישראל, אמר דבר אל בני ישראל לשון פיוס, הדוחקים את ישראל ונוטלים את המונם, מה יהיה עליהם? תראה, כאן הקדוש ברוך הוא אומר, בונים משכן לכבודכם כדי שיהיה לכם מקום לכפרה.
אומר הקדוש ברוך הוא, אל תיקח בכוח, אלא בפיוס, על אחת כמה וכמה שלדברים אחרים, לא טוב לדחוק את התורמים, לא טוב לדחוק אותם. דבר איתם בדברי פיוס, תסביר להם, לא ללחוץ עליהם. טוב, עד כאן דברי בעל התורים. שואל הספר אור השעז, אומר, למה זה ניתן בנדבה, בנדיבות הלב, ולא ניתן כסכום קבוע, בדיוק כמו לעדנים ולמחצית השקל? שאלה נוספת שאנחנו רוצים קצת להעמיק בה. רבותיי, בואו נחזור בחזרה ברשותכם ליציאת מצרים. עם ישראל כשיצאו ממצרים, בשבועות האלה של טרום היציאה, עם ישראל לא שפר עליהם גורלה מבחינה כלכלית. אמנם כתוב בחזל שממכת דם העשירו בני ישראל, אבל ממכת דם עד שיצאו ממצרים חלפו בין 9 ל-10 חודשים. נו. במהלך הזמן הזה מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו, דבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה כלי כסף וכלי זהב ושמלות. אומרים חזל שבמכת חושך הקדוש ברוך הוא העיר את כל אותם מקומות שהמצרים היו מטמינים שם זהב, העיר את זה במיוחד עבור עם ישראל. במכת חושך המצרים לא יכלו לזוז, ישבו במקומותיהם, לא יכלו לנוע, לא ימין, לא שמאל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? באותם מקומות שהמצרים היו מחביאים את הכסף, הוא העיר את זה לבני ישראל. בני ישראל באותם שלושה ימים שהם לא יכלו לזוז במקומותיהם, עם ישראל הסתובב בתוך בתי המצרים. ברוך השם, ראו כמה יש לו בכספת, יכל להראות אותו כספת, כולה עשויה מפלדה. הקדוש ברוך הוא עשה שזה יהיה כמו הרנטגן בנתב"ג. אתה עובר, אתה רואה בדיוק מה יש לך במזוודה. הקדוש ברוך הוא סידר, אפשר להסתכל פנימה, מה יש בפנים? כמה דולרים, כמה יורו, כמה סטרלינג, יופי. עשו סיבוב בחדר שינה, ראו שם תכשיטים, ראו בדיוק כמה תכשיטים יש לגברת, ברוך השם, עשו סיור. נגמר מכת חושך, משה רבינו מצווה את עם ישראל בציוויו של הקדוש ברוך הוא, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף. אומרים עם ישראל, ריבונא דכולי עלמא, מי ייתן לנו? מי ייתן לנו? המצרים יזרקו אותנו מהבית. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילו. אל תדאגו, תבוא, רק תדפוק אצל מוסטפה, תגיד לו, מוסטפה, אני יוצא לשלושה ימים, אנחנו, יש לנו מסיבה גדולה של עם ישראל, ותן לנו בבקשה, אני צריך תכשיטים לגברת, אני צריך כמה לירות. המצרי כמובן יגיד, מה יש לי לירות, מה יש לי, יש לי כמה פרוטות. אומר, אדוני, אתה רוצה לדעת כמה יש לך? בוא אני אגיד לך, בכספת העליונה יש לך 300,000 דולר, מתחת אחד מתחת יש לך 300,000 יורו, מתחת יש לך 200,000 שטרלינג. אומר, מאיפה אתה יודע מה יש לי בכספת? אומר, אל תדאג, אני לא ממס הכנסה, אבל ממכת חושך באתי לעזור לך עם פנס, אני רואה את הכספת פתוחה וכל הכסף שם, לא לקחתי גרוש, אתה יכול לספור. נכנסתי גם לחדר שלה, ראיתי את התכשיטים, אל תגיד אין לך. נו, אם היהודי לא לקח, הכספת הייתה פתוחה, לא לקח, היהודי ימין, אפשר לתת לו. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים והיה שילום, נתנו להם. אומרים חז"ל בגמרא במסכת בכורות, אין לך יהודי אחד שיצא ממצרים שלא היה לו 90 חמורים לובים טעונים מביזת מצרים. אחד. זאת אומרת, האדם הכי דפוק לקח רק 90 חמורים. מאיפה היה כל כך הרבה חמורים? אני לא יודע, בטח עשו יבוא מסין, אבל בכל אופן, חמורים בכמויות, יש לך מושגים לכמויות? אין לנו מושגים בכלל. כל יהודי יצא עם 90 חמורים, וזה העצלנים. אלה שהיו, ברוך השם, פעילים, ואמרו, יש מצווה, עוד רוב, נעשה מהדר במצווה. אז אלה יצאו עם 200 חמורים, 300 חמורים, מי הפריע להם? אם המצרי נותן לך, למה לא תיקח? העמיסו ברוך השם, קשרו את החמורים, יוצאים לדרך, בני ישראל, ברוך השם, קונטיינרים של כסף, עם ישראל, 200 ילדים עם 200 חמורים, הכל טעונים בכסף, ברוך השם, חגיגה. נו, ברוך השם, מגיע ים סוף. פרעה אומר, רבותיי, מי שירדוף אחרי בני ישראל יקבל הרבה כסף. הוא פתח את האוצרות שלו, העמיס על הכרכרות שלו את כל הכסף שהיה לו באוצרות, את כל התכשיטים, רודפים אחרי בני ישראל. חז"ל אומרים
שלא תחשוב שהיה איזה מצרי עשה, יכל לעשות חלטורה. נקר את הכרכרה עם הכסף, עשה פרסה, נכנס לתוך אלכסנדריה. לא אומר, לא, לא. הסוסים רטפו עד הים. למה? זימן הקדוש ברוך הוא סוסה, כך כתוב בחז"ל, דמות שהסוסים מתאבים לה, והיא הלכה בפרונד, וכל הסוסים אחריהם. שלא אחד פתאום יברח, יברח עם הכסף, לא, זה שייך לעם ישראל. רוטפים אחריהם, נכנסים בים, סוגרים עליהם את המים, ברוך השם, אחרי שעה, לבקשת הקדוש ברוך הוא, הים פולט את הגופות. כדי שלא יגידו, עם ישראל אמר, נכנסו בצד אחד, יבואו מהצד השני, אולי יש להם מנהרות, בטח שמעו רעש בים סוף מלמטה. אז אומרים, אולי יש להם מנהרות? אומר, אין שום בעיה. ציווה הקדוש ברוך הוא לשרו של ים, גמרא בפסחים, אמר, לפלוט הגופות החוצה. פלטו את הגופות, ועם ישראל ראו את כולם מתים על שפת הים, ברוך השם. חלפה שעה קלה, והים התחיל להוציא את הרכוש, ברוך השם. מתחיל להוציא החוצה את הכסף ואת התכשיטים ודולרים, ברוך השם, כרכרות מלאות בכסף מהאוצרות של פרעה, הים פולט החוצה. אומרים חז"ל, ביזת מצרים הייתה פי כמה וביזת הים הייתה פי כמה ופי כמה יותר גדולה מביזת מצרים. אומרים חז"ל על פסוק בשירי השירים, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. אומרים חז"ל, מה שהוציאו ממצרים היה נקודות של כסף לעומת תורי זהב שהיה מוציא בן פורת יוסף. אבל אין חמורים, איפה שמים את זה? איפה שמים את הכסף? אין חמורים. אז איפה הכסף נמצא? על החמורים האלה. עד עכשיו היה רק קומה אחת, עשו קומה שנייה, ומי שהפתיח ברוך השם קומה שלישית, קשרו חזק שלא ייפול הדולרים. זה יצא בחבילות של 100,000 עם הניילון, היה מסודר, סגרו, קשרו ברוך השם. אף אחד לא רצה ללכת משם, כל זמן שהכספומט עובד, למה לעזוב? נשארו שם, לא מוכנים לצאת, והים פולט עד שויסה משה, אומר יאללה תלכו כבר, ברוך השם. הים פולט, כל אחד יוצא עם ערימות שלוש קומות של דולרים ויורו, הכל קשור, יוצאים לדרך. רבותיי, 40 שנה במדבר אף אחד לא פתח את החמורים האלה, הערימות של כסף, הכל ארוז, אף אחד לא פותח את זה. למה לא פותח? כי לא צריך כסף. מי צריך כסף? אין שם כלום, אין שם כלום. אתה לא צריך לקנות לחם, יורד לך מן. אתה צריך לקנות קוקה קולה בתוך המים. אתה רוצה, יש לך סלב אם אתה רוצה. נו, מה אתה צריך? ניקוי יבש? שמת מחוץ לאוהל פתק, כתבת למטה ברקוביץ', בבוקר זה בא עם ניילון, ניקוי קשת, קיבלת את זה מחובס, ברוך השם, נקי, העננים עשו קיבוס, כך כתוב בחז"ל. בגדים אתה גם לא קונה. למה? הבגדים גדלו איתם. שימתך לא בלטה מעליך ורגליך לא בצקע. בדלו, יצאת ממצרים עם נעליים של אוניון, אחרי 40 שנה, קיבלת נייק. גדל הנעל, ברוך השם. באת עם כיפה קטנה עם פומפון, הפומפון התנפח, נהיה כובע קנייץ' במשך השנים. ככה היה במדבר, ככה היה, נו. אין לא הוצאות, לא כובע, לא קונים חליפה, לא קונים שום דבר, שום דבר לא נמס, שום דבר. אפילו 10 שקל למתחן של בכנסת הגדול, גם לא צריך. היה להם מזגן בלי 10 שקל. עבד המזגן, טמפרטורה במדבר, 24 מעלות כל הזמן, אין שינויים. לא הלכו, אומרים חז"ל, אפילו לא צריכים ללכת, היה להם מדרגות נאות, כמו בנתב"ג, לא הלכו בכלל. נו, ברוך השם. אבל הם השתמדו בכסף. במה? השתמדו בכסף. כן, תכף, עוד לא העגל, אנחנו מדברים עוד בהתחלה. כמה נתנו לעגל? חוץ מזה שהם לא לקחו מהעגל שום דבר, הם לקחו את הנזמים באוזניים. אף אחד לא פתח את החבילות. רבותיי, חבילות ארוזות, אף אחד לא פותח אותן. נו, ברוך השם, סגור הכל. אומרים חז"ל, כך מביא הספר המאור שבתורה בשם מחילתא, וכל אחד מישראל, בממון שהוציא ממצרים, בצירוף הממון שהוציא מתוך ים סוף, יכל לבנות את המשכן לבדו. הבנתם? קדוש ברוך הוא אומר, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. יכל לך להגיד, רבנו,
קח את כל החמורים, תבנה הכל החשבוני. On the house, קח. בכל אחד, ב-90 חמורים, אם הוא היה עצלן, אבל אם הוא היה זריז, היה לו 200 חמורים, שם זה קומות של כסף. בכסף שהוא אסף, אפשר היה לבנות משכן. לא צריך עזרה מאף אחד. נו, אף אחד לא נתן. קדוש ברוך הוא אומר, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו. הכל במחיר. הכל בכל, בתבול של 180-200 חמורים, כולל הקומה השנייה והשלישית, הכל. הכל אפשר לקנות. אומר המדרש תנחומה, פרשת השבוע. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אין אתם מביאים משלכם, אלא מביזת הים שנתתי לכם. לא שעבדתם קשה על הכסף הזה, עבדתם על זה, קיבלתם מזכורת. שלחתי לכם UPS, הבאתי לכם את המצרים לתוך הים, עם הכסף, העמיסו למעלה, מה שאני מבקש מכם זה בעצם, מה אני מבקש מכם? כסף שלי, נתתי לכם, סידרתי לכם את זה, אני מבקש שתביאו לי מה שנתתי לכם. נו. לא היית במצרים, היית במצרים? היית במצרים? נו, זה הבעיה. טוב, רבותיי, אלה הדברים שרבותינו אומרים לנו מסביב ליבול שהוציאו ממצרים. כן. במצרים לא היה מן. כן. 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 לא צריכים כסף. אני אומר, המציאות שהיה להם. דבר ראשון, יש הרבה אנשים שיש להם לאכול וזה יש להם מלא כסף. מה הם עושים עם זה? זה נמצא בבנק. מה, במדבר לא צריכים את זה, אבל המטרה היא להגיע לארץ ישראל. אף אחד לא לקח את זה בשביל המדבר. לקחו את זה לארץ ישראל. במצרים נתקעו 40 שנה במדבר. אבל אף אחד לא לקח את זה בשביל המדבר. מה אתה עושה במדבר? טוב, רבותיי, בוא נתקדם. בספר אור השז, הוא כותב מכתב ליהודי שתרם לו כסף לבניין התלמוד תורה של קלם. הוא מרשה לו מכתב, תודה רבה על התרומה, מעריך מאוד את התרומה, משבח אותו. אחרי שהוא משבח אותו, הוא אומר, הוא רוצה לתת לו דבר תורה. זה המתנה שהוא יכול לתת לו. אז הוא מדבר על עניין תרומת המשכן עם השאלות שהבאנו, ותוך כדי הדברים הוא מציג את השאלות שלו, והוא אומר, אני לא מבין, הרי ידוע מה שדוד המלך מופיע בספר דברי הימים אמר, שבשעה שהוא הביא את התרומות לבית המקדש, הוא אמר את הפסוק שמופיע בדברי הימים, הלא ממך הכל ומידך נתנו לך, הכל שלך, מה שאני נותן זה הכל שלך. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, ויתנו לי תרומה, מה הבקשה הזאת שיתנו לי תרומה? הוא אומר, הכל שלי, ואני מבקש שתיתן לי תרומה, זה הבקשה. בא ספר המאור שבתורה, ומוסיף עוד שאלה על דברי הסבא מכלם. הזוהר הקדוש כותב, על הפסוק, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, אומר הזוהר, איש לשון חשיבות. ידוע מה שרשי מביא על הפסוק, כולם אנשים, ראשי בני ישראל אימה, אומר רשי, אנשים לשון חשיבות. מת כל איש אשר ידבנו ליבו לשון חשיבות, אומר הזוהר, ויקחו לי תרומה מעט כל איש, די יתגבר על יצרי, דחולמן די יתגבר על יצרי יקרי איש. מי שמצליח להתגבר על היצר קוראים לו איש. אז מעט כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי, ממי תיקח את התרומה? ממישהו איש. מי זה איש שיתגבר על היצר הרע? מה צריך להתגבר פה על היצר הרע? שואל הספר המאור שבתורה. על מה? עבדת על הכסף הזה? קיבלת מתנה? על זה אתה צריך להתגבר על היצר? בא הספר האור השז ושואל שאלה עצומה עם משל. אמשול לך משל למה הדבר דומה? אדם שהיה במצוקה כלכלית. הוא היה במצוקה כלכלית, הוא בא לחבר שלו, אומר לחבר שלו, ידידי היקר, אתה ברוך השם, בחור עשיר, אני רוצה שתעזור לי, נקלעתי לחובות, אני חייב 100,000 שקל, הבנקים לוחצים אותי, ואני צריך עכשיו 100,000 שקל בדחיפות. אומר לו החבר שלו, בוא כנס, אתן לך ביד נדיבה.
לוקח פנקס שקים, רושם לו שם 360 אלף שקל. הוא אומר לו, ביקשתי 100, הוא אומר, כן, אני יודע, אני נותן לך עוד 260 אלף שקל ספר. מתי שתצטרך, תוכל לקחת משם, שים את זה בתוכנית חיסכון, הכוח לדפוק, שים את זה שם, מתי שתצטרך, תוכל למשוך מזה כסף. יופי, ברוך השם. חולפת חצי שנה, חצי שנה עוברת, הוא בא אליו ואומר, אוה, מגיע השיר דופק על הדרך, מוישה, מה שלומך? ברוך השם. הוא אומר, תראה, אני הולך להקים כאן בשכונה, איפה שאתה מתגורר, אני הולך להקים בית כנסת, בשביל תושבי השכונה, ואתה ביניהם, תושבי השכונה. אני רוצה שתתרום גם אתה משהו לבית הכנסת. הוא אומר לו אותו בן אדם, אני אתרום? אין שום בעיה. זה כסף שלך. מה שתגיד לי לתרום, אני אתרום. זה כסף שלי, אתה נתת לי, יש לי בצד ב-260 אלף שקל, כסף שלך. מה אתה רוצה? מה שתגיד לי לתרום, אני אתרום? הוא אומר לו, לא, אני לא אגיד לך. נתת לך את הכסף, תעשה את זה מה שאתה רוצה, אבל אני רוצה שתתרום. שואל הספר אור השז, הוא אומר, אני לא מבין. הכסף הוא של הקדוש ברוך הוא, הוא נתן להם את ביזת הים, צריך להתחנן אליהם את כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. אומרים לך, זה צריך להיות גבר, איש, דיסגבר על יצרי, צריך להתגבר על היצר כדי לתת את התרומה הזאת. מה מונח כאן? שואל הספר אור השז. אני רוצה בעזרת השם להסביר את הדבר, אבל לפני שאני אביא את הדברים של אור השז, אני רוצה לדבר על נקודה אחת, שאחרי זה נוכל להבין מה הוא מתכוון. ישנם דברים, יכול להיות שאפילו לא קשור פה לציבור, אבל כדי להשאיר את הידע שלנו, יש מחלה שקוראים לה חמדת הממון. היא לא מצויה במחוזותינו, ברוך השם, אבל, אני לא יודע מה אתם כולם צוחקים, לא יודע מה קרה. מי שנכנס הדר כנראה, אבל בכל אופן, יש מחלה כזאת שקוראים לה חמדת הממון. מחלה. אני רוצה לדבר על המחלה הזאת ורוצה להוכיח משהו על המחלה הזאת וללמוד אותה לעומק בסייעתא דשמיא באמצעות שלושה מאמרי חז"ל. חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין מספרים שמנשה המלך, בנו של חזקיה, היה איזה דף? בדף צדיק ט'. מנשה המלך היה דורש דרשות של דופי. היה לוקח פסוקים בתורה ודורש בהם דרשות, מלגלג על הפסוקים. בין הפסוקים שהוא לגלג עליהם זה פסוק בפרשת ויצא. וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. שאל מנשה, למה התורה מספרת לנו שזה היה בימי קציר חיטים? מה זה משנה לך אם זה קציר חיטים, מסיק זיתים, בציר ענבים או קטיף בננות? אתה רוצה לספר שהוא הביא לאמא שלו דודאים. וילך ראובן וימצא דודאים ויבא לאמו. מה אתה מוסיף לי פרטים זניחים שלא צריך לכתוב אותם בכלל? מה זה נפקא מינה? אומרת הגמרא, בסדר, זה הוא אמר. אבל מה באמת, למה התורה כותבת? אומרת הגמרא, כדי ללמד אותנו שצדיקים אינם פושטים ידיהם בגזל. מתי הוא הלך והביא את הדודאים? בימי קציר חיטים. כבר כולם קצרו את החיטים, לא נשארה חיטה, העניים כבר היו שם, לקחו את הלקט שיחה ופאה, לא נשאר כלום. והוא הלך, ומה הביא? דודאים. ללמדך שהוא לא נכנס למקום שיש גזל. כמה זה יפה. זאת אומרת, התורה רצתה להדגיש לך, תראה ילד בן 5, ראובן היה עד בן 5 שנים, הולך מתי להביא את הדודאים? מתי שאין כבר שום דבר בשדה. השדה כבר קצרו את הכל, הכל הפקר. אז הוא הלך להביא את הדודאים. אומרים חז"ל, בוא ותראה כמה משבחים את ראובן על המעשה שלו. דברי שבח. אומר המדרש, ילקוט שמעוני, בשעה שברך יעקב אבינו את ראובן, אמר לו, ראובן בכורי אתה, לשבח היה אומר. אומר רבי נתן, יעקב משבח אותו, לך נאה הבכורה, אתה מתאים לך להיות בכור, שכל הבכורות גזלנים וחמסנים. כל הבכורות יש להם תכונה של גזל וחמסנות. הם לא חייבים להיות גזלנים וחמסנים, אבל בפוטנציאל יש להם את זה. מה זאת אומרת פוטנציאל יש להם? אומר הספר להעיר, להורות ולהשכיל, פשוט מאוד. ילד בכור, הכל מגיע לו. מהרגע שנולד, שני ההורים מסתערים עליו.
הוא הופך להיות מלך השכונה. ברגע שהוא רק מתחיל לצייץ, מוצץ, רוצה או לא רוצה. הרים איתו בלילה, עושים איתו משמר גם לפני חצות וגם אחרי חצות. ברוך השם הוא כבר מתרומם ויכול לדבר, כל מה שהוא רק מעלה על דל מחשבתו כבר נותנים לו. אוטו כזה, צעצוע כזה, במבה, ביסלי פה, מה שאתה רוצה, ברוך השם. הוא בונוי מלכתחילה שכל מה שהוא רוצה הוא מקבל. כאשר הוא גודל, ברוך השם, אז יש כבר אחריו משתרכים בתור עוד כמה. אז כבר מפסיקים להיות, הוא מפסיק להיות אטרקציה. כי ברוך השם, יש עוד 6 ילדים אחריו. אז כבר לא שמים אליו לב. שלא תחשוב לרגע שהוא איבד את הרצון שלו לקבל הכל. מה הוא עושה כשהוא לא מקבל את הכל? אם הוא לא מקבל את הכל, אז הוא לוקח. אומרים חז"ל, כל בכור הוא בפוטנציאל להיות גזלן. למה? כי מגיל אפס הרגלת אותו שכל מה שהוא מבקש הוא מקבל. אז כשהוא לא מקבל, אז הוא לוקח. אלה הדברים שאומר המדרש. אבל אתה ראובן, בכורי אתה. אתה בכור כמו שצריך. למרות שכהיית בכור, אתה לא נוגע במשהו שלא שלך. שיבח אותו יעקב אבינו. חז"ל אומרים, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יסור ממנה. אומרים חז"ל, זה ראובן, תראה מה זה, גיל צעיר, בגיל 5, נזהר מן הגזל, גם כי יזקין, הוא כבר נהיה זקן, לא יסור ממנה. איפה זה בא לידי ביטוי? אומרים חז"ל, בבקשה של ראובן, מה ראובן מבקש? הוא מבקש שיתנו לו נחלה בעבר הירדן. יותן את הארץ הזאת לעבדיך. למה? אומרים חז"ל במדרש הגדול, אמרו בני גד ובני ראובן, אם נוחלים אנחנו בארץ ישראל, יש סכנה גדולה, יש לנו הרבה צון, הרבה בקר, יש סכנה שהצון והבקר שלנו ילכו לראות בשדות זרים, לכן אסור לגדל בהמה דקה בארץ ישראל. אנחנו פוחדים שמחס וחלילה איזה איזה בזיזה שלנו תיכנס לאכול בשדות זרים ואנחנו נחשב לגזלנים. אנחנו לא רוצים לחשב לגזלנים. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. תראה כמה שבחים משבחים את ראובן. רבותיי, אתם יודעים כמה זמן חלף מראובן עד שהוא ביקש נחלה בעבר הירדן? ראובן כבר מזמן נפטר. הבן של ראובן נפטר, הנכד שלו נפטר, הנין שלו נפטר, הבן נין שלו נפטר, הבן בן בן נין שלו נפטר. 300 שנה עברו מאותו אירוע, 300 שנה! היו כבר 210 שנים במצרים, 40 שנה במדבר, ו-40 שנה עד שהגיע ראובן למצרים, הוא היה בן 40 וכמה. נו, תעשה חשבון. השפעה של ראובן עשה בקדישא לפני 10 דורות, שנזהר שלא לקחת מן הגזל, אתה יודע מה הוא השפיע? תראה איפה הוא השפיע. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין, לא הוא. בן, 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 נכד, נכד, נין, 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 10 דורות, עדיין משפיע. תראה איזה פחד יש להם, שם האיזה אחת שלהם תיכנס לאכול בצל מישהו בשדה. איזה פחד. נו, ברוך השם. שבח לבני ראובן, גם כי יזקין לא יסור ממנה. אומרים חז"ל, לא רק זה, דע לך, שאלה מטורנה אחת את רבי שמעון בן חלפתא, בכמה ימים ברא הקדוש ברוך הוא את העולם? אמר לה, ב6 ימים. ומה הוא עושה מאז? כולנו יודעים, מזווק זיווגים. אבל רבי שמעון בן חלפתא לא היה צריך להשיב, הוא רצה לענות לפסוק, השם מוריש ומעשיר. הקדוש ברוך הוא עושה סולמות. מה עושה בסולמות? מעלה לזה ומוריד לזה. לוקח עשיר אחד, מעלה אותו, לוקח אחד עני ומעלה אותו, לוקח עשיר ומוריד אותו. עושה סולמות, בדיוק כמו בשידוכים, ככה בכסף. השם מוריש ומעשיר. זה התפקיד שלו, הקדוש ברוך הוא עושה בשאר הימים. אומר המדרש, תדע לך, שבני גד ובני ראובן, רצה הקדוש ברוך הוא להנחיל להם בעבר הירדן, מה הוא עשה? הוריד את המדיינים, ונתן את השטח של המדיינים, הוא נתן לבני גד ובני ראובן. הוריד את המדיינים שהיו ברום המעלה, הוריד אותם והכניס את בני ראובן. הקדוש ברוך הוא דאג לבני גד ובני ראובן, יופי. יעקב משבח אותם, המדרש משבח אותם, רבי שמעון בן חלפתא אומר, תראה איך הקדוש ברוך הוא מגלגל את זה. אותו מדרש באותו מקום, פסקה אחרי זה אומר המדרש, דע לך, ומפני שגד ובני ראובן ביקשו נחלה בעבר הירדן, הם הראשונים שגלו מארץ ישראל.
הראשונים שגלו מארץ ישראל בגלות היה בני גד ובני ראובן. למה? למה? הרי כל הבקשה שלהם לעבר הירדן הייתה כדי שלא יהיה גזל. והקדוש ברוך הוא סיבב שהמדיינים ילכו הביתה כדי שבני גד ובני ראובן יקבלו. והשם עושה סולמות ויעקב משבח אותו. אז מה אתה רוצה ממנו? הוא גלה, הוא השם שהוא גר בעבר הירדן? היה לו הרבה צון, מה אתה רוצה ממנו? אומרים חז"ל במדרש הגדול, אמר רבי יהודה, קשה היא המחלוקת אפילו לעשות סייג לתורה, שכן מצינו בבני ראובן שהיה להם מקנה הרבה והיו מבקשים להתרחק מן הגזל, ולפי שפרשו מישראל תחילה גלו תחילה. אתם יודעים מה כתוב כאן במדרש? המדרש הזה אומר, תדע לך, היה לבני גד ובני ראובן טעות בשיקול הדעת. למה טעות בשיקול הדעת? אתם באים ומבקשים נחלה בעבר הירדן, למה אתם לא באים לשאול את משה רבינו? משה, תגיד, יש לנו צון, אנחנו חוששים שיכנסו לאכול בשדות זרים, האם רצוי שנמכור את הצון? ונמכור את כל הצון, נקבל כסף, ניכנס לארץ ישראל ונבנה מפעל להייטק, נהיה עבוד בהנהלת חשבונות, נהיה חקלאים, או לא, נגור בעבר הירדן. מה הפסדתם? הפסדתם שאתם לא גרים בארץ ישראל ואתם לא מחוברים לכל עם ישראל, אתם גרים שם שתי שבטים וחצי. אם הייתם גרים בארץ ישראל, מרוויחים יישוב ארץ ישראל, וחוץ מזה גרים עם עם ישראל. למה הלכתם לשם? כי יש לכם עיזים. למה אתה לא בא לשאול את משה רבינו? משה, מה לדעתך? למכור את העיזים? בארץ ישראל אי אפשר לגדל אותם. למכור אותם כאן על הדרך בכניסה, למכור אותם למדיין, למכור אותם לאחד הערים, או להיכנס עם זה? הם לא שאלו שאלות. הם אומרים, יש לנו עיזים, מהעיזים אנחנו לא נפרדים, אנחנו רוצים נחלה בעבר הירדן. אומרים חז"ל באותו מדרש, אומרים חז"ל, זה נקרא נחלה מבוהלת. אין בזה ברכה. למה? תראה איך הם מבקשים ממשה רבינו. מה הם מבקשים? גדרות צאן נבנה למקננו והרים לטפנו. את מי הם מקדימים? קודם כל הם דואגים לעיזים שלהם, אחרי שהם דואגים לעיזים הם דואגים לילדים. רבותיי, תראה מה עושה בקשה שלהם. לבקש בקשה על מה? הם מבקשים בקשה לקבל נחלה בעבר הירדן, ואתה רואה מה מסתתר מאחורה? מאחורה מסתתר שהראש שלהם בנוי על דבר אחד. על מה? כסף. כסף! נכון, הם צדיקים גדולים, הם זהירים מן הגזל, אבל הם מקדימים. גדרות צאן יבנה להם יקננו והרים לטפנו. קודם כל, מה הם מבקשים? קודם כל הם מבקשים את הנחלה, קודם כל הם דואגים לצאן שלהם. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נלך עוד שלב אחד. בספר דעת שרגא של הגאון רבי שרגא גרוסברד, הוא אומר שהנקודה הזאת, זה מה שכתוב בחז"ל, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יסור ממנה, גם רדיפת הממון נמצא בתוך היציאה הזאת. וילך ראובן בימי קציר חיטים. אומר הספר דעת שרגא, בשביל מה אתה הולך? וילך ראובן, בשביל מה אתה הולך? בשביל מה אתה מסתובב ברחובות? בשביל מה? אבא שלך אני מרוד? אבא שלך אין לו מה לתת לאכול? מה, הוא הלך לחפש שמונצס אל תזכן? מה אתה הולך לחפש? מישהו ביקש לך משהו? שב בבית, מה אתה מסתובב? עצם זה שהוא יצא לחפש, זה כבר מראה, אומר הספר דעת שרגא, שהוא בטבעו רץ אחרי כסף. רק חז"ל אומרים, הוא רץ, אבל הריצה הזאת לא העבירה אותו על דעתו. הוא נזהר, עם כל זה שהוא רץ, הוא נזהר מן הגזל. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד, שימו לב. גוי החליט שהוא רוצה להתגייר, בן פורת יוסף. הוא בא לבדת של העדה החרדית, אומר, שלום, קוראים לי סטיב, אני מגרמניה, מהמבורג, אני רוצה להתגייר. מה אתה צריך את זה? אומרים לו ביידיש, חצי גרמנית, ואז דפנזי ביטה, ואז... מה אתה צריך את זה? אומר, תישאר גרמני, מה... אתה יודע כמה קשה להיות יהודי, אתה הולך ברחוב, כל מה אתה מחפש אם מישהו לא דוקר אותך מאחורה, איזה ערבי מאחורה, איזה יהודי מקדימה, מה? מה, תישאר בגרמניה, רגוע,
אף אחד לא יפריע לך, הכל בסדר. אתה יודע מה זה, איזה לחץ, תתגייר, יכניסו את הילדים שלך למוסדות, מה קרה לך? אתה יודע כמה לחץ יש, תישאר גוי. לא, לא, הוא חייב להתגייר, הוא ראה עם ישראל נרדף. הוא עם נרדף, הוא אומר, עשיתי תרום כסף למדה. נו, מה? לא, הוא חייב להתגייר. משכנעים אותו, מדברים על ליבו, זורקים אותו, תבוא שבוע הבא, אין לנו הרכב, נדבר, תבוא, תלך, תבוא. לא עוזר שום דבר, הוא רוצה להתגייר. נו, ברוך השם. מתגייר, מלמדים אותו הלכות. לך בבקשה, תלמד במכון. שולחים אותו למכון, לומד הלכות, לומד הלכות שבת, לומד הכל, יודע, ברוך השם, הכל. אף פעם אומר, אתה יודע מה זה? שבת, אתה יודע מה זה איסור שבת, אתה יודע מה, אתה יודע מה זה בשר, יודע הכל ההלכות, עם כל הקשיים. רות המואביה, באשר תלך אליך, אשר עליני עלי, הוא מוכן הכל. הכל, הוא רוצה להתגייר. תדע לך, אל תתחרט אחרי זה, לא יקבלו את הילדים שלך במוסדות, אחרי זה תבוא תצעק, מה? ואהבתם את הגר? לא עזור לך שום דבר, אנחנו לא נעזור לך. תישאר גוי יותר טוב, אני אומר לך, תרד מה... אני מרוצה עם כל... אני אבטח לבד תלמוד תורה. הוא יודע להסתדר. בסדר גמור, אין בעיה. הוא מתגייר בשעותו ומוסלחס. ברוך השם, מדבילים אותו, מלים אותו, טובה לשם גירות, מברך על מצוות תפילה, יוצא מהמים, יהודי, קוראים לו אברהם בן אברהם. ברוך השם. עכשיו הוא הולך ללמוד בישיבה. לומד בהתחלה משניות, אחרי זה לומד קיצור שולחן ערוך, מדרש לומד אחרי זה משנה ברורה, לאט לאט מתקדם, גמורה, ברוך השם, מתחיל מברוכס, שבס, דף היומי, ברוך השם מתפתח, נהיה בן תורה לכל דבר ועניין, מציעים לו שידוך ברוך השם, נערה יהודיה כשרה מבית, מבטן ומלידה, לא גיורת, לא סוג בית ברוך השם, לא צולעת ולא שום דבר, יד ראשונה, ברוך השם, כלילת המעלות, מה? אם היא גם כן התפעלה, משהו, איך היא ככה, גוי התקרב, היא רוצה להתחתן איתו, ברוך השם. מתחתנים, בשעותו אבו מוסלחס, כתר הרימון, הוא מגרמניה, נו, אז הביאו הגרמנים, הביאו כסף, עשו חתונה בכתר הרימון, ברוך השם, בשעה טובה ומוצלחת, נולדים להם ילדים, ברוך השם, בן ובת, וברוך השם, בת ובן, בשעה תשמע, בניך כשתילי זיתים, הוא ברוך השם כזה אברך בן תורה, לומד בכולל כזה טוב, כל המוסדות קיבלו את הילדים שלו ברצון, משהו פלא מופלא, נכנסו למוסדות הכי טובים, הכי טובים ברוך השם, יוצא מן הכלל, חולפים להם 15 שנה, יש לו כבר בנים אחרי בר מצווה, יש לו כבר בת בסמינר, מתקשרים אליו מגרמניה, אומרים לו אדון סטיב, המכונה אברהם, אברהם המכונה סטיב, אבא שלך נפטר, או כמו שאומרים בשפה שלנו, התפגר. אבא שלך מת. מת? נו, הוא מוזמן ללוויה. נוסע ללוויה, אבא שלו. נוסע ללוויה, הוא לא צריך לשבת שבעה. לא צריך לשבת שבעה. רק אם הוא רוצה חופש מעבודה, הוא יכול להגיד שהוא צריך לשבת שבעה. אבל באופן עקרוני, על פי ההלכה, הוא לא צריך לשבת שבעה. הוא מגיע לגרמניה, ויש בצוואה כתוב, שאבא שלו מוריש, יש בן ובת, מוריש לבן ולבת לכל אחד מיליון יורו. מיליון יורו. זה לא רע דווקא. לא יודע כמה זה היורו היום, אבל משהו כמו 5 מיליון שקל, פחות או יותר. ארבע ארבעים. ישמור את זה קצת, יגיע לחמש בעזרת השם. מישהו פעם היה חייב לי 5,000 שקל, הוא נתן לי $1,000. אמרת לו, מה זה? זה רק 4,200 שקל. הוא אומר, תשמור, זה יגיע לחמש. טוב. בכל אופן, הוא מקבל מכתב, במכתב יש צוואה מעורך דין, מיליון יורו. אור השם, מיליון יורו. הוא שואל את הרב שלו בארץ ישראל, ירשתי מיליון יורו. זה שלי? אבל אתה יודע מה כתוב בהלכה? גר שהתגייר כתינוק שנולד דמי, אין לך שום קשר אליו. אתה לא יורש אותו. אין לך שום נקודת חיבור איתו. אתה לא יכול לרשת אותו. למעשה, אם זה עובר בשקט ומעבירים לו את הכסף, זה בסדר גמור. אבל מה נעשה עם אחותו? היא למדה יהדות, אבל החליטה לא להתגייר. היא יודעת את כל ההלכות. היא באה אליו ואומרת לו, אברהם, המכונה סטיב, אתה רוצה מהירושה? נא.
למה לא תקבל מהירושה? בוא נלך, תתבע אותי בבית הדין של הבדץ. על פי דין תורה, יהודי שהתגייר לא יורש את אבא שלו. אז אתה לא יורש. אחותו למדה יהדות, אבל לא התגיירה בסוף. בן פורת יוסף. נו, עכשיו הוא נשאר עם מיליון יורו בחלום. אין כסף. מה עושים? מה עושים? בית משפט רגיל. האחות אומרת בוא לבדץ. מה זה בית משפט רגיל? בית מיר אומרת בדץ. הוא לא יכול להגיד לה אני רוצה בית משפט. התגיירת, לא? מי הנתבע? מי הנתבע? יש הלכה. אתה לא יורש את אבא שלך על פי הלכה. מה זה הנתבע? אומרים חזל גמרא קידושין י' זין עמוד ב', אף על פי שמדין תורה גוי לא יורש את אבא שלו, הוא קטינוק שנולד, אבל אמרו חכמים תן לו הכסף. למה תן לו הכסף? למה אם לא תיתן לו הכסף, אתה יודע מה הוא יעשה? הוא יחזור בחזרה להיות גוי. הוא יתגייר עם כל הקשיים, אמרו לו יהיה לך קשה, ככה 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 ככה, אחרי כל מה שאומרים לו, יתגייר, יתחתן עם בת ישראל כשרה, חי, מגדל פה משפחה לתפארת, עם 8 ילדים, בכל המוסדות הכי טובים, יש לו מיליון יורו, אתה יודע מה הוא יעשה? אתם לא נותנים לי על פי דין תורה? הוא יצא ממדינת ישראל עם התיק, ישים את הכיפה בסניף בית חב"ד בנתב"ג, ולהגיד להתראות. התגיירת? מה הבאתי לך, אנציקלופדיה? גמרא, י"ז, מסכת קידושין, י"ז, עמוד ב'. בטח נראה. למה, יש לך בתוכנית מישהו? בקיצור, זה הגמרא, מסכת קידושין, דף י"ז עמוד ב', כך אומרת הגמרא. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, אדם שהיה מוכן לעזוב את הכל, השפיעו עליו, לא כדאי לך, תעזוב את זה, מוכן להכל, מתגייר, מקים משפחה, עם כל המשפחה שלו, אם יש על כף המאזניים מיליון יורו, אומרת הגמרא, תיזהר. אם לא תיתן לו את זה, אתה יודע מה יהיה הצעד הבא? יש חשש שמא יחזור לסורו. רבותיי, ראיתם חמדת ממון? חמדת ממון, אז תגיד, תשמע, אז כל הגיור הזה, מה? זה סימן שכל הגיור לה. הוא אומר, לא, לא. שהוא התגייר, הוא התגייר בלב שלם, וקיבל לבוא למלכות שמיים בלב שלם, אבל את הניסיון הזה הוא לא שם על כף המאזניים. אתם רוצים לראות דוגמה? לא צריכים גר שיתגייר. תראו דוגמה. ספר שופטים בפרק י' ז'. מסופר בספר שופטים שהיה יהודי אחד, קוראים לו מיכאי הוא. שמעתם עליו על מיכאי הוא? מיכאי הוא הזה הגיע לארץ ישראל, פתח בית עבודה זרה. בית עבודה זרה. איפה? ליד משכן שילו. איפה משכן שילו? בשילו, ליד זה פתח בית עבודה זרה. אמא שלו עשתה לו טרפים, סיפור שלם שמופיע שם. עשתה לו בית עבודה זרה. הקים בניין ברוך השם, פתח, פרסם הודעות שבעבודה זרה שלו מחוללת פלאות, יש לה ישועות לכל דברי עבר שהוא, אתה צריך שידוכים, זה עושה שידוכים, אתה צריך פרנסה, פרנסה, אתה צריך, מה שאתה, הכל זה עושה, זה הבית עבודה זרה, אתה רק מביא לו קורבן, אתה מיד נושא. נו, אנשים התחילו לזרום לעבודה זרה הזאת, ברוך השם, שגשגה עבודה זרה, אומרים חז"ל, כאן הקריבו קורבנות לעבוד אזורי, ובמשכן שילו, הקריבו קורבנות הקדוש ברוך הוא, והיה השנם של שני אלה מתערבב למעלה בשמיים, זה ביחד עם זה, השן של משכן שילו והשן של בית העבודה זרה של מיכאיו. ביקשו מלאכי השרת להורגו, מלאכי השרת ביקשו רשות להרוג את המיכאיו הזה. הוא לא מצא לו איפה להקים עבודה זרה רק ליד משכן שילו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו, תעזבו אותו. למה? למטה בקומת קרקע הוא פתח בסתיו שיל. בסתיו שיל. כל מי שרצה מתשע בבוקר עד תשע בערב היה שם ארוחות חינם. לא צריך אפילו קופיקס. חינם נכנסת לקחת. בלי 5 שקל. קפה, תה, מרק, מה שרצית. 24 שעות ביממה. מתשע, 12 שעות ביממה. הכל עבד. אבל הקדוש ברוך הוא הניחו לו. רבותיי, העבודה הזרה הזאת פרחה, שגשגה, לא היה מספיק עובדים בבית העבודה זרה לספק את התצרוכת של הבאים להביא קורבנות לעבודה זרה.
הם פרסמו מודעות דרושים, נערים לעבודה זרה, תנאים מצוינים למתאימים. יופי. אומר הנביא בספר שופטים, הגיע לשם נער אחד, הנער הזה שהגיע לשם הגיע, והוא לוי, כך כתוב בפסוק. כתוב בפסוק, והגיע הנער מבית לחם יהודה, והוא לוי והוא גר שם. ויואל הלוי לשבת את האיש, הבחור הזה הועיל לשבת ביחד עם מחיו, והיה הנער לא כאחד מבניו. הבחור הזה שהגיע היה כמו בן של מחיו. רבותיי, מי היה ילד? בוא נחזור קודם לשאול מי זה היה מחיו. אומרים חז"ל, מחיו היה ילד שמשה רבינו הוציא אותו מהקיר. בשעה שמשה רבינו בא וראה שתופסים ילדים, לא גמרו להשלים את אמת הבניין, שמו ילדים ושמו על זה טיח, אמר משה, מה? ריבונו של עולם, לוקחים ילדים, שמים בקירות? אמר לו הקדוש ברוך הוא, קוצים אני מחלה מן הכרם. תאמין לי, כל אלה ששמים אותם שם בפנים, אם יישארו חיים, צרות גדולות יהיה לעם ישראל. אתה לא מאמין, תוציא אחד. משה רבינו הוציא אחד, מי זה? מחיו. אומר חז"ל, ולמה נקרא שמו מיכה? שנתמחמך בבניין, השקוע בבניין. הוציא אותו, משה רבינו לקח אותו, גידל אותו, טיפח אותו, היה בן טיפוחיו של משה רבינו. בחז"ל, בחטא העגל שנקרא בעזרת השם עוד שבועיים, כתוב שבשעה שעשו את העגל ושמו בתוך הגיגית את כל הזהב שאספו, וזה עשה מדורה גדולה, אבל עגל לא יצא. מה עשה מחיו הזה? לקח את הפתק שהיה לו בכיס, שמשה רבינו בכתב ידו כתב, כדי שארונו של יוסף יעלה למעלה, היה כתוב עלי שור, לקח את זה, זרק, יצא העגל החוצה. משה רבינו נפטר, ונכנס מחיו הזה לארץ ישראל. הגיעו לשילו, מחיו הזה פתח עבודה זרה, זה הפסל מחה הידוע, זה מחיו הזה. אומר הפסוק, הוא חיפש עובדים, הגיע עובד. מי זה העובד? ויואל הלוי לשבת את האיש. אומר בעל הטורים, יש עוד פסוק כזה, ממש דומה לו, שתי טיפות מים. ויואל משה לשבת את האיש. איפה זה מופיע? פרשת שמויס. בשעה שמוישה רבינו מגיע ליתרו, הועיל משה לשבת את האיש, אומר בעל הטורים. אמר לו יתרו, אתה רוצה להתחתן עם ציפורה? אמר לו כן. הבן הראשון שיוולד לכם הולך לעבודה זרה. משה רבינו אמר, עזוב, הוא רק עכשיו בתחילת דרכו, הפסיק לעבוד עבודה זרה, עדיין לא התגייר. עכשיו הוא מבקש, הוא יירגע, עוד כמה חודשים הוא יירגע, בסדר. אמר לו בסדר. למעשה יתרו שכח מזה, זה לא היה בר סמכה בכלל. משה רבינו חזר למצרים, הוא לא אמר לו תשאיר לי את הילד, שום דבר, שכח מהעניין. אבל היות ומשה רבינו אמר בסדר, אומר בעל הטורים, אתה יודע מה קרה? אז בן של מוישה רבינו לא הלך לעבוד זרה, אבל נכד שלו הלך לעבוד בבית עבודה זרה. הוא לא עבד עבודה זרה, הוא הלך לעבוד בבית עבודה זרה, שנאמר ויואל הלוי לשבת את האיש, וכתוב כאן ויואל משה לשבת את האיש. מי זה האיש הזה מבית לוי? אומרים חז"ל, יהונתן בן גרשום בן מנשה. אומרים חז"ל, זה לא מנשה, זה משה עם נון תלויה. אם יעשה תשובה כמשה, אם לא יעשה תשובה כמנשה. טוב, נון תלויה הכוונה שהיא נמצאת מלמעלה, הנון נמצאת מלמעלה. אחד כותב ושכח לכתוב אות, עושה כזה וי וכותב שם, זה נקרא נון תלויה. טוב, רבותיי, הבחור הזה נקרא יהונתן בן גרשום, התחיל לעבוד שם בבית עבודה זרה. הוא לא עבד עבודה זרה, הוא לא חס וחלילה השתחווה לעבודה זרה, חס וחלילה. היה עובד שם. שואלים חז"ל, איך יכול להיות שהוא האריך ימים? מיציאת מצרים עד תקופתו של שלמה המלך. איך יכול להיות שהוא חי כל כך הרבה שנים? משיצאו ממצרים עד מתי שבנו את המקדש, כמה שנים זה? 480 שנה. נו, איך יכול להיות שהוא חי כל כך הרבה? אומרים חז"ל, כי הוא היה עושה צחוק מעבודה זרה. צחוק. מה עושה צחוק?
אומר הירושלמי מסכת ברכות, אומר המדרש בשיר השירים פרק ב' דרש רבה, היו באים אנשים לעבוד את העבודה זרה, מגיע בן אדם עם כבש, אומר סליחה מי זה פה האחראי? אומר אני הבאתי כבש, אני מבקש לך תקריב אותו לעבודה זרה, תגיד לו זה השם שלי איוון בן סטיבן, אני צריך ישועה לזיווג הגון, בבקשה נותן לו, הבאתי לו כבש, אם בעזרת השם אני אבשה, אני אביא לו שני כבשים ושור, רק שיסדר את העניין. מגיע אליו הנכד של מוישה רבינו, אומר לו, יהודה, אדוני, רד מהעניין. א' כל הוא לא אוכל כבשים. אם אתה רוצה, נדחוף לו את זה. אם אתה רוצה לתת לו מה שהוא אוהב, תביא לו שני פיתות, חביתה, גבינה נפוליון. זה מה שהוא אוהב. וזיתים. מה באמת? לא. הוא מעדיף חלבי, מעדיף, הוא מעדיף, הוא צמחוני, הוא אוהב חלבי, לוקח את הכבש 2,000 שקל, שם אותו בחזרה במגש, נכנס למכולת, קונה גבינה נפוליון, שתי פיתות, גבינה צהובה, מלפון חמוץ, זיתים, שם הכל, ברוך השם, הכל בסדר, ברוך השם. אומר לו, בעזרת השם, עד הצהריים הוא יאכל, אותו אדם יוצא החוצה, יונתן בן גרשום ניגש, אוכל את הלחם עם הגבינה, עם הזיתים, מברך ברכת המזון, והכל בסדר גמור. אחריו נכנס עוד יהודי, אומר, הלו, מי אחראי? אומר, אני, הבאתי עז. אומר, עזוב אותך, מה, אתה לא יודע שהוא אוהב חלבי? חלבי? אומר, כן, מה, להביא לו? שום דבר, תביא לו קריות עם חלב. אין לו דרישות גדולות, תביא צלחת אחת, עם חלב, עם קצת קרנצ'ים בפנים. לא סיפור גדול, הוא מסתפק במועט עבודה זרה, הוא בקטנה כמו שנקרא. מה באמת? אומר, כן, נכנס לחנות, קונה קופסה קרנצ'ים. ביחד עם חלב, מביא לו, אומר, תודה רבה, עד הצהריים סדר. בצהריים לוקח איזה יונתן, עושה מזה משמש, קרנצ'ים וזה, יש ארוחת צהריים. ככה היה מוכר לכולם תותים. היה לוקח את האוכל שלהם, עושה מכולם צחוק. כך כתוב בחז"ל, לא אני, מדרש רבה. תסתכלו בשיר השיר עם פרק ב', מופיע גם בירושלמי, מסכת ברכות. יום אחד מגיע בן אדם, ברוך השם, כולו אנרגיות, הוא רוצה להקריב קורבן, כולו, מי אחראי? אומר, אני רוצה להקריב קורבנות. רואה אותו בשיא הלעת, שואל אותו יונתן בן גרשום, תגיד בן כמה אתה? אומר, אני בן 50. אומר, תגיד, אתה נורמלי? אדם בן 50 עובר טמבל כזה שנולד לפני 3 חודשים? זה עבודה זרה חדשה, מה אתה? אתה בן 50, אדם נורמלי, הולך לעבוד לבובה כזאת? מה קרה לך? אתה לא נורמלי. נו, אותו יהודי בן 50, בחור פיקח, שואל את יונתן בן גרשום, תגיד, ואתה נורמלי? מה אתה עובד פה? אומר לו, אתה בן גרשום, מה זה מה אני עובד פה? זה הפרנסה שלי. אז אני עובד פה, מה? משלמים טוב, לכן אני עובד פה. אומרים חז"ל, על הצחוק הזה שהוא עשה על עבודה זרה, הוא יאריך ימים. שואל הספר המאור שבתורה, אני לא מבין. אדם שנמצא בתוך חנות, נמצא בתוך מסעדה, באים אנשים להזמין אוכל, אומר, אני עובד פה, אל תאכל את זה. לא תאכל. זה העובדים הערבים במדבר, כל עוד תור בתוך, אל תיגע בזה. איך בא למסעדה משאיר אותו שם? למה לא זורק אותו? אם הולך הנכד של מוישה רבינו זורק את כולם החוצה, מה פתאום משאירים אותו שם בפנים? שלח אותו הביתה. אומר הספר המאור שבתורה, אתה יודע על מה לא שלחו אותו הביתה? כי הריזומה הכי גדול שהיה להם, שנכד של מוישה רבינו עובד אצלהם בקליניקה. אמר מיכאיו, גם במחיר שהוא זורק כל יום 3 פציינטים הביתה, שווה להשאיר אותו פה, למה? אני כותב, אצלנו פסל עבודה זרה, כל הישועות ב10 שקלים, אני כותב הכל. בין הבולטים בעובדינו, נכדו הידוע והמוכר, בחיר ליבו, אהבת נפשו, שנותן התורה משה רבינו. היה שווה להם להפסיד 20 פציינטים, בשביל לכתוב את זה למטה. רבותיי, היה תהפוכות בעולם. עלה דוד המלך למלוך, ונודע לדוד המלך שהנכד של מוישה רבינו עובד בבית עבודה זרה. הוא בא אליו ושאל אותו, רבלה, מי היי? מה אתה עושה כאן? אתה נכד של מוישה רבינו עובד בבית עבודה זרה? אמר לו, כן. כך מקובלני מבית אבי אבא. הסבא שלי מוישה רבינו אמר, לעולם יעבוד אדם עבודה זרה ולא יצטרך לבריות.
אמרתי, לך לעבוד עבודה זרה, רק אל תאסוף כסף. ככה סבא שלי אמר. אני לא הברכה, הלכתי לעבוד בבית עבודה זרה, סבא שלי ככה אמר. אמר דוד המלך, ככה סבא שלך אמר, אתה נורמלי? סבא שלך אמר, לעולם יעבוד אדם עבודה שהיא זרה לו, ולא יזדקק לבריות. אדם עובד בהייטק, עובד ברוך השם, יושב על כיסא, מתנדנד, דופק על המקשים כל היום, טק טק טק, מביא הביתה 20,000 שקל, ברוך השם. יום אחד סגרו המפעל, נדה, אין יותר מפעל, סגרו את ההייטק, אין. הוא הולך לחפש עבודה, אין עבודה, אין עבודה, סגרו 3 מפעלים, אין עבודה. אומר לנו דוד משה רבנו, לעולם יעבוד עבודה זה אדם עבודה שהיא זרה לו. אתה עכשיו איפה היית? בקריאת עתידים, קומה 22, ממול זה בונים עכשיו בניין, תלך להיות פועל בניין. עד עכשיו דקף תפקת על מקשים, עכשיו תדפוק עם מסמרים. למה? לעולם יעבוד אדם עבודה שהיא זרה לו, ולא יסתפק לבריא, לא יסתרך לבריאות. פשוט נבילה בשוקה, אומרת הגמרא, ולא תסתקק לבריאות. ככה אומר, אז אני עוזב. הייתי בטוח שזה, אני עוזב. אמר לו דוד המלך, תשמע, אני רואה שאתה עובד פה, למה? יש פה הרבה כסף, אתה מקבל כסף, משכורת טובה, תנאים טובים למתאימים, אתה מקבל גם טיפים. אומר, תשמע, אני רואה כמה אתה חומד כסף, אני הולך למנות אותך לשר האוצר במלכות דוד המלך. שר האוצר, אם אתה ככה אוהב כסף, אתה תשמור על הקופה כמו שצריך. תן לך משכורת טובה, תהיה שר האוצר, תעשה כסף. מינה אותו להיות שר האוצר, אומרים חז"ל, פסוק בספר דברי הימים, החליפו לו את השם, קוראים לו בשם שבועל, זה השם שלו. שבועל, שואלים חז"ל, מה זה השם הזה שבועל? אומרת הגמרא, ששב לאל בכל ליבו. כך כתוב בגמרא, המקור שזה אמרנו, פסוק בדברי הימים, ושבועל בן גרשום בן מנשה, נגיד על האוצרות, וכי שבועל שמו ולא יונתן שמו. אומר רבי יוחנן, ששב לכל בכל ליבו, גמרא בו בבסרי דף קופיוד. נו, ברוך השם, עבד אצל דוד המלך, היה שר האוצר מאוד מצליח, מלכו בדוד המלך. דוד המלך נפטר והלך לעולמו בחג השבועות. למחרת התמנה שלמה המלך למלוך. שלמה המלך אמר לכל השרים, שרים יקרים, אני מאוד מעריך אתכם, אבל אני סגנון אחר, אני מחליף את כל השרים, כולם לכו הביתה, בתנאי הפיצויים תדונו עם ההסתדרות, כולם הביתה. מי הולך הביתה? גם שבועל בן גרשום בן מנשה, גם הוא הולך הביתה. הולך הביתה, לאיפה הוא הולך כשהוא הולך הביתה? חוזר בחזרה לעבודה זרה. אני לא מבין, בישלמה לפני כמה זמן עבדת שם, למה? לא ידעת, חשבת שאמר משה רבינו עבודה זרה, אבל עכשיו הסבירו לך שזו זה עבודה זרה, אלא עבודה זרה שהיא זרה לך, מה אתה חוזר לשם? מה התשובה? כסף. כסף. לא גר צדק, לא סטיבן, אלא פשוט נכד של מוישה רבינו. למדנו רק 2-3 נקודות מה זה נקרא חמדת הממון. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נחזור לכתבי הסבא מקלם באור השב. ברוך התורה בנורד אברהינו מלך אוילום, שהכל נהיה בדברוי. מה רבנו? למה? אני לא יודע למה. מה? אתה לא הבנתי את השאלה. משה רבנו אמר שהיה לו 2 בנים. נו. שהוא נכנס לתפקיד של לכתוב ספר תורה בשמיים וזה וזה וזה. ואז הוא עכשיו גילה את הנכד הזה. מה זה נוגע לנכד? למה הוא גייר אותו? למה הוא נכנס לתפקיד? את מי הוא גייר? אני לא מבין, מי נגד מי? יוחאי, ידי יוחאי. מי? מיכאי הוא? מיכאי לא צריכים לגייר אותו, הוא היה יהודי גם קודם. למה איפה ילדים שלו? למה אתה מצולל לא מדובר על ילדים שלו בכלל? אבל עד הרב, משה רבנו היה בטוח שהבנים שלו ראויים להמשיך להניג, לא? חז"ל אומרים שמשה רבנו היה בטוח שהילדים שלו מתאימים להניג את כלל ישראל, נכון? אז
לא שמעת, זה בעיה בשמיעה. בשעה שמשה רבינו בא ומבקש מהקדוש ברוך הוא, מה הוא מבקש? למנות מנהיג על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם. מכיר כזה פסוק? מכיר כזה פסוק? מה בסדר? מכיר? על מי הוא ביקש? על מי הוא ביקש? על מי הוא ביקש? נו, אז התורה מדברת על הבנים שלו. אז מה אמרת שהוא עזב אותם? אם משה רבינו מבקש על הילדים שלו, אם הוא מבקש על הילדים שלו, סימן שמה? סימן שהילדים שלו ראויים למנות את המקום של משה רבינו. לומד פסוק בתורה, רב, לא לומד פסוק בתורה? טוב, רבותיי. טוב, רבותיי, בואו בסייעתא דשמיא נלמד את הנושא. אומר הספר אור השז, בוא ותראה מה זה דבר שנקרא חמדת הממון. בשלמה אדם שעובד על הכסף שלו, עובד חודש שלם, מרוויח 15,000 שקל, אתה בא אליו ואתה אומר, אני מבקש ממך עכשיו 5,000 שקל. מה הוא אומר לך? אני 5,000 שקל זה 10 ימי עבודה. אתה מבקש ממני 10 ימי עבודה. אז אולי עוד קשה לו לתת. עבדתי 10 ימים, קמתי כל בוקר 5:30, אתה מבקש עכשיו מה שקמתי, עבדתי, אתה מבקש ממני 5,000 שקל? אולי קשה לו. אומר הסבא מכלם, אבל כאן מדובר במה? מדובר בעם ישראל שלא עבד על הכסף יום אחד. יוצאים ממצרים, מקבלים 90 חמורים. הים פולט עבורם עוד כהנה וכהנה, כפול על כפול. מלאים בכסף, יוצאים עם כל כך הרבה כסף. והקדוש ברוך הוא צריך להתחנן. בבקשה, דבר אל בני ישראל לשון פיוס ויקחו לי תרומה. תפייס אותם, כי אני צריך כסף. שואל הספר אור השד, לפייס אותם? על מה לפייס אותם? הם לא עבדו על הכסף הזה יום אחד, מה פיוס? אומר הסבא מכלם, למדת כאן מה זה השיגעון הזה שקוראים לו כסף. אדם שמגיע עליו הכסף לידיים, עבד עליו או לא עבד עליו, קשה לו להיפרד מהכסף, בשבילו עכשיו לתת לך חלק מהכסף שלו, זה תרומת איברים. זה הופך להיות איברים, אם אתה רוצה לקחת חלקים מהאיברים שלו, רק בהרדמה. הוא מחובר, זה חלק ממנו. צריכים לפייס אותו כאילו שהוא הולך לתרום כליה. פייס אותו. אומר הסבא מכלם, זה שיגעון שעוד לא נברא בבריאה. שאדם שאיננו משוגע, צריכים להעריך אותו. קיבלת מתנה מהקדוש ברוך הוא. מתי? לפני חצי שנה. יצאת בלי גרוש. היית אני מרוד. סידרתי לך והשם נתן אתכן מצרים, אתכן הבן למצרים. סידרת לך. אני צריך להתחנן אליך? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה המחלה שנקראת חמדת הממון. אומר הסבא מכלם, אתה יודע מה כתוב פה? שהשכר העתידי שאנחנו נקבל בשמיים, אתה יודע על מה הוא יהיה? על היעדר השיגעון נקבל שכר. למה? הגוף שלך, העיניים שלך, הפה שלך, האוזניים שלך, הכל שלו. הגוף שלך והנשמה לך, הכל שלך. ואתה עושה מצוות ומקבל עליהם שכר. על מה תקבל שכר? הגוף שלו, על זה שאתה לא עושה עבירות ומשתמש ברכב הזה בגוף שלך בצורה לא נכונה, על זה תקבל שכר. על מה מגיע לך שכר? הוא נתן לך גוף ואמר לך, אדוני, יש תנאים לנסיעה הזאת. אתה נוסע ברכב הזה, יש תנאים, איך נוסעים? על זה שאתה נוסע כמו שהוא אמר לך, תקבל שכר. הרי כל מה שאתה חי זה בזכותו. אז על הדר השיגעון נקבל שכר. לאחר ההקדמה הזאת אומר הסבא מכלם יסוד, רבותיי, פלא מופלא. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה
שהתרומות למלאכת המשכן, האדנים, יהיו ממחצית השקל. אבל המשכן יהיה מתרומות של כל איש אשר יתבנו ליבו. למה? רבותיי, שימו לב, רעיון נפלא. אותו דבר ראיתי גם בבאר משה מיוז'רו. אומר הספר אור השעד, ישנם שתי סוגים של מצוות. אומרת הגמרא מסכת עבודה זרה דף ג', הגמרא מסכת קידושין, גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. אם היו שואלים את השכל הפשוט שלנו, מה אנחנו אומרים, מי יותר גדול? אני אומר, מי שאינו מצווה ועושה יותר גדול, מצווה ועושה. אם אדם לא מצווה ועושה, כל הכבוד לו. אומרת הגמרא, לא, גדול המצווה ועושה יותר. למה? אומר תוספות, יש לו יצר הרע, הוא גם פוחד כל הזמן שהוא לא יפספס את המצווה. יש לו כל הזמן יראה, הוא מצווה להתפלל. אז אם הוא קם בבוקר ואין לו מניין, השם ירחם, אז הוא גר במושב שיש שם רק מניין אחד, מניין אחד, 6:30. הוא כבר קם ב-5:30, הוא כבר לא מסוגל ללכת לישון. למה? אם חס וחלילה הוא ירדם עכשיו, הוא ישן 1:30, אין מניין, הוא יתפלל ביחידות, הוא כבר קם ב-5:30. אז בבני ברק אין לו בעיה אם הוא יכול לחבר את שחרית עם מנחה ביחד, לא בעיה. אבל אם אתה גר במושב, מניין אחד, 6:30, אתה מ-5:15, כבר מדע, אני לא הולך לישון, התעוררתי, אני לא לוקח סיכונים, אה? אתה קומה בלחץ, אתה כבר מתפלל, שם תפילין, כל רגע אתה בודק, זה באמצע, לא באמצע, באמצע, כל... אתה בלחץ כל הזמן. ציצית, כל רגע אתה בודק, יש שם 8 חוטים, אין שמונה, כנקרא, לא נקרא, אתה קומה בלחץ. יהודים כל הזמן בלחץ, הוא כל הזמן בעירה, כי המצוות מביאים לו פחד. הוא כל הזמן בשבת מפחד, זה בוירר, זה לא בוירר, זה מייגי, זה לא מייגי, הוא כל הזמן בלחץ, זה היהודי. אז זה מצווה ועושה. רבותיי, יהודי בלחץ עושה דברים בגלל החלחץ שלו. יהודים שיש להם רוצים לקנות אתרוג. אלה שקונים אתרוג מהודר לא קונים אותו 5 דקות לפני כניסת החג. אתם יודעים מתי הם קונים? באלול. באלול. הם כבר מתקשרים לסוחר אתרוגים, הלו, הרב ניימן, אני צריך אתרוג, יש משהו טוב? כן, אתה רוצה, ממיינים עכשיו, אתה יכול לבוא למחסן. הוא ברוך השם, כבר מתי הולך? שבוע לפני ראש השנה, הוא כבר נמצא שם, כבר לוקח אתרוג, כבר בודק, הוא לא יכול עם הלחץ הזה, הוא לא יכול לתקוע בשופר, אם האתרוג לא נמצא למעלה, לא, לא, הוא בלחץ, זה הלחץ. יש אנשים, אומר הספר רבי צלב לבלזר, שגם במצווה ואויסה הם לא מצווים ועושים. הם אף פעם לא בלחץ. אתה יודע מתי הם קונים 4 מינים? אם החג נכנס ב-6:15, ב-5:10 הוא הולך לשוק. 5:10. פותח את החלון, הלו, יש לכם 4 מינים? וכן נשאר. קח 20 שקל תביא, אם לא תשאיר את זה אצלך. אני אקנה מוצאי החג, הוא לא מהר כי החג הראשון הוא שבת. הוא לא בלחץ. אדם רגוע, רילקס, הוא לא בלחץ. אומר רבי צלב בלזר, אדם כזה נחשב אינו מצווה ועושה בתוך המצווה ועושה. כי כל המצווה ועושה למה נועד? להביא אותך לך לחרדה, להתכונן למצווה. ישנם בני אדם שבתוך המצווה עצמה הם רגועים, ברוך השם. יש מושג שנקרא מצווה שאינו מצווה ועושה. מה זה אינו מצווה ועושה? הוא כל כך אוהב את הקדוש ברוך הוא שעושה דברים שהוא לא מצווה. הוא לא מצווה. אתה יכול לעשות מצוות של אינו מצווה בתוך מצווה. אם הקדוש ברוך הוא ציווה לשבת צריכה להיות משעה 5 עד שעה 6:15. זה מצווה ועושה. אז הוא כבר בחמש, 5:55 כבר הכל בסדר. שם הפלטה, הכל, הביא רגנרטור שבת, הכל עובד. שבת יוצאת 6:05, 6:10 הוא יוצא. בראבו. אבל ישנם אנשים שהם אוהבים את הקדוש ברוך הוא. אז הם לא ב-5, 4:30 כבר בבית כנסת, כבר קיבלו את השבת, כבר סידו את הפלטה ב-15:00, הכל עומד, הוא כבר מגיע ב-4:30, יושב בית הכנסת, אומר שיר השירים, 2 מקרובי חותרגום, עם אור החיים, עם רמב"ן, השבת יצאה, לא 6:05, השבת יוצאת, הוא שומר רבנו טעם, יש לו זמן עד 6:50, יש לו זמן, הוא לא מהר, מה קרה? מה קרה, ממהר? היית בבית מלון, היית יוצא מוקדם? עד מתי אפשר להישאר בחדר? עד השעה 12, דקה ל-12 דופקים בדלת, אומר, רגע, עוד לא 12. הוא לא יוצא.
שילמתי אלו 500 שקל, אני אענה עד הרגע האחרון, נאו, מסתכל בקוקר, לא ייתן לכם להיכנס. למה אתה נהנה? מדבר שאתה נהנה, אתה לא מבטר עליו. אם ככה יש פלוס במצווה שאתה מצווה ועושה, שם יש יראה וחרדה, ויש פלוס למצוות שאתה אינו מצווה ועושה, מה אתה עושה שם? אתה מראה כמה אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. אומר הספר אור השז, רבותיי, תראו מה כתוב כאן. מלאכי השורס, אין להם שום מצווה שקשורה לאהבה. מלאכי השרת, מלאכים, שרפים, חיות, אופנים, כולם, כל קיום המצוות שלהם אין לו שום קשר לאהבה. כל המצוות שלהם באים מיראה. למה? הכתוב, ונותנים באהבה רשות זה לזה, אבל עונים באימה ואומרים ביראה. הם מפחדים. למה הם מפחדים? אומרים חז"ל, אתה יודע ממה בנוי נהר דינור? מהזעה של המלאכים שמפחדים מהקדוש ברוך הוא. מהזעה! פחד יש להם מהאלוקים. הם לא יכולים להוסיף כלום על המצווה. אמר לך, תעשה כך, תלך לפה. הוא לא יכול, אומר, הלכת פה, נלך עוד 2 מטר. אין דבר כזה. אמר, אין תוספת של אהבה, עבודה שלהם היא מהירה. לנו בני האדם קרוצי חומר, ניתן לנו את האפשרות לעבוד את הקדוש ברוך הוא מהיראה ומאהבה. ודאי שגדול המצווה יותר משאינו מצווה ועושה. אבל זה מצד היראה, מצד האהבה, יותר גדול משאינו מצווה ועושה, יותר ממצווה ועושה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני אגיד לכולם לתת כסף למשכן, לא רק מחצית השקל לאדנים, לא רק מחצית השקל לקורבנות, אלא אני אגיד שכל אחד צריך לצאת 0.5 קילו זהב עבור המשכן, המשכן כל כולו יהיה בנוי על מה? על יראה. והקדוש ברוך הוא רצה שהמשכן יהיה בנוי מיראה ומאהבה. אז מה הוא עשה? אז את האדנים, שזה הבסיס של המשכן, זה התושבת של המשכן, זה מצווה אותך לתת 0.5 שקל. למה? כי הבסיס של עבודת השם היא עבודה מהירה. אבל ההמשך, מה ההמשך צריך להיות? מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי, כל אשר נדבה אותו רוחו, כל מי שרוצה לתרום הוא יתרום, לא בכוח. למה? אומר הסבא מכלם, על זה כבר אמר, על זה כבר אמר שלמה המלך בשיר השירים, הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון, עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבתו ארגמן, אבל תוכו רצוף אהבה. התוך של המשכן חייב להיות בנוי על אהבה. זאת אומרת, בלבבי משכן אבנה. כל יהודי צריך לבנות לעצמו משכן לקדוש ברוך הוא. המשכן של הקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, בנוי משני חלקים. הבסיס של הבית שלך צריך להיות בנוי על יראה, אבל הפנים כולו מאהבה. ושנקיים את המצוות שלנו בשילוב של יראה ביחד עם אהבה, יזכנו הקדוש ברוך הוא לראות בקרוב ממש את בית המקדש השלישי במהרה בימינו, אמן ואמן.